שלום, אנחנו ירדן, שחף, דפנה וענת, סטודנטיות בבית הספר לווטרינריה בפקולטה לחקלאות. הסרטון הזה נעשה במסגרת קורס רווחת בעלי חיים, והוא יעסוק בחוק צער בעלי חיים בישראל בהשוואה לאיחוד האירופי, תוך התמקדות ברווחת חיות המשק. בואו נתחיל. בשנת 1998, האיחוד האירופי הוציא הנחיות רשמיות הנוגעות לרווחת חיות המשק. ההנחיות מתייחסות הן למשק עצמו והן לתנאי החיות. מאז 1998 נוסחו תקנות ספציפיות למינים השונים של חיות המשק, שמתבססות על ההנחיות האלה. התקנות הולכות, מתפתחות ומשתנות עם השנים, על מנת להשיג שיפורים הולכים וגדלים ברווחת בעלי החיים. למשל, בדיר חזירים ישנן הגבלות חמורות על קיטום, זנבות ושיוף שיניים. בעגלים, מקום הגידול חייב לאפשר מספיק מקום לתזוזה ולאפשר מגע עם עוד בקר. לפטמים, תרנגולות לבשר, חייב להיות מצב מתאים ורמות רעש בלול חייבות להיות מינימליות. גידול תרנגולות מטילות חייב להיות או בכלובים מאושרים או במערכות אלטרנטיביות. תזכרו את המטילות, נחזור ונרחיב לגביהן בהמשך. כמו כן, יש הנחיות שנוגעות להובלה בצורה מצמצמת דקה, ושחיטה עם כמה שפחות סבל. אלו רק דוגמאות בודדות, אך המסמכים הרשמיים מכילים עוד רשימה ארוכה. אוקיי, אז הבנו איך נראים החוקים והתקנות באירופה. אבל מה עם החוקים בישראל? אז זהו, שאין כל כך חוקים. למה הכוונה? מאז שנת 1994 קיים חוק צער בעלי חיים שאוסר על התאכזרות והתעללות בבעלי חיים, ובהוראת בג"ץ, חוק זה חל גם על חיות המשק. סך הכל נראה טוב, לא? אז זהו, בואו נסתכל על זה שוב. החוק קובע עקרונות כלליים שעל פיהם נקבעות תקנות. תקנות אלה אמורות להגדיר מה נחשבת התעללות בבעלי חיים בפועל, ובאיזה תנאים יש לגדל אותם כדי למנוע התאכזרות ולשמור על רווחתם. ניתן לראות שהחוק מציין שבאחריותו של משרד החקלאות להתקין תקנות אלה. בואו נראה את התקנות שקיימות נכון להיום. מבחינת הובלת עופות ובהמות, קיימת חובה על מתן מים ומזון לפני ההובלה ומיד עם הפריקה, הגבלה על משך זמן ההובלה, והגבלות על אופן התפיסה וההמסה של עופות על המשאית. תקנות שקשורות לגידול חזירים, למשל שחרור מריסון עד 14 יום לאחר המלטה, ותקנות לגבי קיטום זנב ושיוף ניבים, בעיקר שימוש במשככי כאבים, מה שלא היה נהוג עד התקנת התקנות. ישנן תקנות לגידול עגלי חלב, למשל תקנות שנוגעות בבידוד וסוג המצה. אתם בטח מצפים שנמשיך ונפרט, אבל האמת שאלה כל התקנות שיש למדינת ישראל להציע. לא בדיוק אירופה, כלומר, קיימות מעט מאוד תקנות, בודדות מהן נוגעות לאופן הגידול של החיות. נציין שכל התקנות שכן עברו בעיקר בזכות לחץ ציבורי, שהוביל לעתירות בג"ץ, כתבות בתוכניות טלוויזיה, עמותות בעלי חיים וכדומה. בכל אחד מהענפים הרבים שלא קיבלו התייחסות, החקלאי יכול לגדל את החיות בכל צורה שהוא מוצא לנכון, ואף אחד לא יכול להכריח אותו לעשות אחרת, אפילו אם החיות ברווחה ירודה. בואו ניקח לדוגמה את התרנגולות המטילות. בארץ יש עדיין מטילות רבות החיות את כל חייהן בכלובי סוללה. אלה הם הכלובים שרואים בתמונה. בכל כלוב חיות 3-9 תרנגולות, כאשר מרחב המחיה של כל אחת מהן כ-430 סנטימטר רבוע, קטן משטחו של דף A4. רצפת הכלובים עשויה מתכת מרושתת, בכדי לנקז את הפרשות התרנגולות. משמעות הדבר היא שתרנגולת בכלוב סוללה לעולם לא תוכל לפרוס את כנפיה, ובמקרים רבים תסבול מפציעות ברגליים, ניכור הדדי כתוצאה מהצפיפות, רמיסה ועוד. בשנת 2007 התקבלה החלטת הממשלה לעודד התייעלות בענף המטילות במשק, ובתוך כך נוסחה טיוטה לתקנות. הטיוטה הראשונית שאפה לגידול בכלובי סוללה בגודל 550 סנטימטר רבוע. מאז ועד 2016, הנוסח העדכני של הטיוטה, היו מספר ניסיונות לנסח תקנות המקובלות על כל הצדדים המעורבים. כל ניסיון היה שונה במעט מקודמו, במשך מספר רב של שנים, ורק ב-2016 הנוסח המוצע תואם לתקנות האירופאיות משנת 1999, המחייבות גידול בכלובים מאושרים. נדגיש שבכל הזמן הזה ועד היום, תקנות שמגינות על רווחת המטילות מעולם לא הותקנו. כיום, רק חצי מהתרנגולות באירופה חיות בכלובים. כלובים אלה הם כלובים מאושרים, שחייבים לספק לפחות 750 סנטימטר רבוע לתרנגולת, שיהיה בהם קנים ומצע שמאפשר גירוד ציפורניים וניכור. בכלוב יש מוט, עליו הן אוהבות לעמוד בלילה, המאפשר לפחות 15 סנטימטר לכל תרנגולת. החצי השני של כלל התרנגולות באירופה, הכולל את רוב המגדלים, גדלות בשיטות גידול ללא כלובים. למשל, ניתן לראות שרוב הביצים ב-2018 בגרמניה ובבריטניה הגיעו מלולי אסם או לולי חופש, והמצב הולך ומשתפר. כלובים מאושרים אכן מותאמים קצת יותר לצרכי המטילות מאשר כלובי סוללה. אך עלינו לזכור שבאירופה השימוש בשיטות ללא כלובים כבר נרחב והוכח כאפשרי, הן מבחינת שיטת גידול והן מבחינה כלכלית. כאשר אנחנו מנסחים תקנות, אנחנו מקבעים שיטה לעשורים הקרובים.
לכן עלינו לשקול בכובד ראש, האם כלובים מועשרים זו שיטת הגידול שנרצה לקבע בישראל. ואם כבר חזרנו לישראל, איפה אנחנו עדיין עומדים? מצד אחד יש בארץ חוקים כל כך ספציפיים על כיצד יש לסמן כל ביצה וביצה שמגיעה אלינו הביתה. אך מצד שני הן כלל תקנות שמפרטות כיצד על החקלאי לגדל את התרנגולות שהטילו את אותן הביצים. לא רק שצורת הגידול לא מוגדרת בחוק ברוב ענפי החי, העובדים במשקים לא מחויבים לעבור אפילו לא הכשרה בסיסית. ידעתם שכדי לטפס על סולם בגובה 3 מטרים, עובד מחויב לעבור הכשרה? כדי להזריע פרה או לגדל לול שלם של תרנגולים, לא תאלצו לקחת אפילו קורס אחד. מרגישים כבר את האבסורד? נעשו המון מחקרים בארץ ובעולם לגבי רווחת בעלי החיים, אך המסקנות ממחקרים אלה לא יכולות לצאת לפועל כל עוד המידע לא מונגש למגדלים. נכון לשנת 2020 אין לשירות ההדרכה המקצועי של משרד החקלאות קורס שמיועד לחקלאי שמגדל מטילות. הקורסים שכן קיימים אינם בתשלום והחקלאים לא מחויבים לעבור אותם. מצב זה מוביל לכך שהמידע לא מגיע אל המגדל, וברוב הפעמים הפגיעה ברווחת החיות נובעת מטעות ולא מכוונת תחילה. חלק מהבעיה נובע מכך שהאחריות להתקנת תקנות בנוגע לרווחת בעלי חיים נמצא בידי משרד החקלאות, דבר שיוצר מורכבות רבה. הרי כדי לשפר את רווחת חיות המשק יש צורך בשיפוץ מתקני החזקת החיות, הכשרת מגדלים ויכולת אכיפה, כלומר בהשקעת משאבים רבים מצד משרד החקלאות. ניתן להבין כי יש פה ניגוד אינטרסים מסוים. מעל הכל, הסובלות העיקריות מכל המצב הזה הן החיות, ובידיים של כולנו לדאוג ולדחוף לשיפור רווחתן. מה בעצם אנחנו מנסות להגיד כאן? החקיקה באירופה הרבה יותר נרחבת ומפורטת ביחס לישראל. דבר זה גורם לכך שהרווחה בישראל ירודה מאוד ביחס לאירופה בחלק נכבד מענפי המשק. אין זה אומר שהכל מושלם באירופה או שאין משקים טובים בישראל, אך זו דוגמה לכך שאפשר אחרת. כל עוד החקיקה כל כך מצומצמת וניתנת לפרשנות, פרשנות אינדיבידואלית תמשיך, ולרוב היא לא בצד שדורש את רווחת החיה. לכן יש חשיבות עצומה בהכשרת אנשים שעתידים לעבוד במשקים עם בעלי חיים, והשתלמויות תקופתיות של בעלי משקים מעוגנות בחוק. נוסיף ונדגיש כי אין זו אשמת החקלאי. הבעייתיות נובעת מזריקת אחריות בין גורמים שונים בכל הקשור לקידום רווחת בעלי החיים בארץ, וביחס למצב באירופה היינו מצפים לראות איזשהו שינוי, לפחות בעשור האחרון. מה גם שהחקלאי הוא לעתים הקורבן בעצמו מחוסר החקיקה, שכן הוא האחרון בשרשרת ההכנסות, הוא זה עובד בעבודה פיזית בכל מזג אוויר, והראשון להיפגע משינויים כלכליים בשוק. מתוך כך, קל להבין שהחקלאים זקוקים לסיוע בקידום המשקים בארץ, ורפורמה קולקטיבית דורשת מימון נרחב. נזכור גם שרפורמה כזו אינה ליום או יומיים, אלא מספקת תשתיות לשנים רבות. לכן חשוב יתר על המידה שהתקנות שיעברו יספקו רווחה טובה לפי מידע ומחקרים עדכניים. אבל אם אני לא פוליטיקאית או חקלאית, איך אני יכולה בכלל לעזור? שאלה מצוינת. חוקים עוברים כשיש לחץ ציבורי. התפקיד שלנו הוא להתעניין באיך המוצרים מגיעים למדף, להעביר את הידע הלאה לחברים ומשפחה, ולהראות למחוקק שחשובה לנו רווחת החיות, שהרי הן מקור להרבה מהמזון שאנו צורכים. ברגע שתהיה דרישה מאיתנו, כעם וכצרכנים, לתנאים טובים יותר עבור חיות המשק, אולי דברים יזוזו יותר מהר למעלה, ונראה שיפור ברווחת בעלי החיים. יש לנו כוח לשנות. תודה רבה על ההקשבה. מקוות שהתעניינתם ושתסייעו לנו בהפצת הסרטון.